היי חברים, אני אלכס, מעצבת ומציאת צעצועים. ברוכים הבאים לערוץ של קיפוד. כאן בערוץ נעבור יחד על כל הערכות יצירה והרכבה שלנו. אני אראה לכם אותם ונוכל ליצור ולשחק ביחד. מוכנים? אז היום נשחק בתדה, שזה משחק שיווי משקל חווייתי עם דמויות קרקס צבעוניות שמאפשר לכם לבנות מגוון מרשים של מופעי קרקס. אז בואו נראה מה יש לנו בערכה. הערכה מכילה 14 דמויות קרקס צבעוניות מעץ וחוברת רעיונות למופעים. אז בואו נראה איך זה עובד. בונים מופעי שיווי משקל מרהיבים מהחוברת מופעים או מהדמיון החופשי שלכם. הסוד של המשחק שבגללו קוראים לו תדה, זה שכשכבר הצלחתם לבנות מופע מרהיב של קרקס, אתם מכריזים על כך בגאווה. תדה! טיפ קטן ממני אליכם, אפשר לשחק במשחק הזה כמה משתתפים יחד, ולהחליט שכל פעם אחד בתורו מוסיף דמות למופע. מי שנפסל הוא זה שהוסיף את הדמות והפיל את כל הקרקס. אז תודה רבה שצפיתם, אני כבר ממש ממש סקרנית לראות את מופעי הקרקס שיצאו לכם. אז תייגו אותנו ברשתות החברתיות כדי שנוכל לראות את היצירות שלכם. ואל תשכחו לעשות לנו לייק לסרטון ולהירשם לערוץ. כל הלינקים נמצאים למטה בתיבת המידע. שיהיה לכם יום קיפודי ושמח. נתראה בסרטון הבא. ביי!